בוקר טוב לכולם. נדיה אומרת, ובצדק, לא להפסיד אפילו דקה. את הלקח הבא שמעתי מפיו של רבי אברהם שפירא, ראש ישיבת מרכז. ומאז ששמעתי את הדברים לפני המון המון שנים, הם עומדים לנגד עיניי. הוא היה אומר כך: אם אתה תלמיד, אתה יושב ולומד תורה, מתבטל כמה דקות, בא לך לומר דבר, קורא לכל אדם, בא לו לומר איזה דבר הבל, שטות, סתם. אז אם ביטלת תורה, חמש דקות אמרת דברי הבל, סתם, אז חמש דקות יירשמו על חשבונך כמי שלא למד תורה. אבל אם אתה עומד בפני ציבור, ואתה ראש ישיבה, ואתה עומד לפני 300 אנשים, ואתה מבטל חמש דקות, זה לא חמש דקות בלבד ביטלת, אלא ביטלת 1,500 דקות. אנחנו העומדים לפני אנשים צריכים לדעת שהזמן שלי הוא כבר לא חדל את זמן פרטי שלי, זה זמן ציבורי. ולכן כל דקה היא הרבה הרבה יותר מאשר דקה בלבד. היא הדקה של כולנו, שיכולה להיות חצי שעה אולי יותר. אז אנחנו ממש ממש מתחילים. כאשר הנושא של... הבטחנו לכם בתחילת הקורס שאנחנו נתמקד בכתובים וביתר, ובשימת לב רבה יותר לספרי אמת, יום משלי תהילים, ובמיוחד למשלי. והנה אנחנו הולכים ומתקרבים לקראת סוף הסמסטר, אבל לא נוכל לסיים לפני שנקדיש שיעור אחד, אם לא שיעוריים, לספר האהוב עליי ביותר בכל התנ״ך כולו, וגם הוא בכתובים, בכוונתי, לספר מגילת אסתר. י"א בית שבט, בי"א באדר, מגילה נקראת בי"א בית, בי"ג בי"א בית ט"ו, והנה אנחנו 30 יום קודם למגילה נקראת. אז את השיעור של היום, ואולי גם חלק מהשיעור של שבוע הבא, נקדיש לספר המרתק הזה, הנקרא מגילת אסתר, ששמו, כפי שמתפרש על ידי רבים, כבר עצם שמו מעיד על האתגר הגדול הטמון בו, מגילת אסתר. גלו את המסתתר, חשפו את הנעלם מן העין. הספר הזה הוא ספר שניתן לקרוא אותו, ולא רק ניתן, אלא חובה לקרוא אותו, בשלוש רמות. הרמה הראשונה של הספר היא כמובן הרמה הבסיסית, זו הרמה שנחשפת לנגד העיניים שלנו, ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המלך מהוד ובדקו 7 ו-20 או 100 המדינה, וכן הלאה, לקרוא את הדברים על המשתאות, משתא ראשון, וכן הלאה עד הסוף הספר, זו הרמה הראשונה. זו שנראית למרית עין או למרית האוזן השומעת. שתי רמות נוספות. האחת, הסאבטקסט, מה שנקרא בלועזית. הסיפור שמתחת לסיפור. הסיפור שאותו צריך לקרוא בין השיטין, בין השורות, בחלקים הלבנים הלא כתובים. אני מתכוון לומר מה היו המניעים, מה עמד מאחורי הצעתו של ממוכן לעשות את אשר יעשה לבשתי המלכה, מה היו השיחות הנסתרות שלא כתובות בספר. המן בא ומסדר עם אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין עמים. האם אתם יודעות שכל מה שכתוב לפנינו הוא רק חלק משיחה גדולה יותר? התמליל הכתוב לפנינו, אנחנו קוראים את הדברים בכלל כמונולוג, כדברים שאומר המן לאחשוורוש. למעשה, היה פה דו שיח חריף שהתחיל לפני הדברים הכתובים לפנינו, והמשיך הלאה. בעזרתם של חז"ל ובמסורת שהייתה בידיהם, הם מספרים לנו שזה לא שיחה מונולוגית של המן מול אחשוורוש, אלא היה כאן דו שיח חריף, ואחשוורוש הוא שותפו המלא של המן לגזרה. ומה היו המניעים של בקטן ותרש? מדוע שני שומרי הסף אמורים להיות האנשים הנאמנים ביותר,
אנשים שהם מופקדים על ביטחונו של המלך, מדוע הם רוצים להתנקש בחייו של המלך? ומה היו המניעים של, של חרבונה לומר את מה שהוא אמר? ומה היו המניעים של... וכן הלאה וכן הלאה. יש הרובד שמתחת לכתובים, שרק בעזרתם של חז"ל אנחנו מודעים לו, מתוודים אליו. וישנו רובד נוסף, והוא הרובד שמעל לטקסט, אפילו בלועזית אין כזה דבר, אין אפטקסט, אין כזה מילה לועזית כזאת, רק אנחנו יודעים, יכולים, מכירים במושג הזה, מה התרחש בשמיים. אני רוצה לומר לכם, דברות נכבדות, את הספר הזה, מגילת אסתר, אני מלווה קרוב ל-70 שנה, אני בן 71.5, מאז גיל, ראשית הזיכרון שלי, נעוץ בספר הזה, נדמה לי שאחת החוויות הראשונות הזכורות לי כילד, בין שנתיים, שלוש, שמה באזור הזה, זו חוויית שמיעת קריאת מגילה אסתר, בבית הכנסת, יחד עם אבא וסבא ועם הרעשנים, ועם כל המראה הזה, שבית הכנסת הופך את פניו, ואיך אנשים בוגרים רציניים הופכים להיות פתאום אנשים מצחיקים ומתנהגים באופן שונה כל כך לגמרי ממה שאני רגיל לראות אותם. ובאיזה מקום שהוא, עם הנפצים ועם הפצצים ועם הרעשנים, קראתי לראשונה את מגילת אסתר, והספר הזה מלווה אותי כל השנים, וכל שנה מחדש. אני מגלה פנים חדשות, לא רק ברמת פשט של הספר, ברמה הסיפורית הבסיסית, אני מגלה מניעים חדשים, נתיבות, אני מגלה כל מיני מחתרות וכל מיני הבחנות נפשיות, התייחסות למוטיבים הנסתרים של פולי שלה ושל הדמויות הפועלות בספר, וכל פעם מחדש אני מגלה מלאכים בשמי המגילה. על כל צד, מה זה מלאך? מלאך זה כוח משמיים שנשלח לפעול בעולם. ואני, מדוע אסתר אומרת, איך זה שאסתר ביום השלישי בתלבש אסתר מלכות, ותישא חן וחסד לפניו? זה לא סתם ככה. אסתר ניגשת אל אחשוורוש. איך היא ניגשה ביום השלישי כשהיא רעבה, צמאה, מפוחדת, סובלת כל כך עם דאגה איומה בליבה, כשאחריות על כל גורל המוטל על הכתפיים שלה, והיא יודעת שאחשוורוש מאס בה, כי זה 30 יום לא נקראת אלא בוא אל המלך. זה היה מלאך. איך זה שהמן נופל על המיטה, הוא טיפש? זה היה מלאך. מדוע אחשוורוש יוצא החוצה? זה היה מלאך שהוציא אותו החוצה. מדוע חרבונה פותח את פיו? זה היה מלאך, קוראים לו אליהו, שפתח את פיו שלך. כל הזמן, כלומר, גם ההתרחשויות פה, הן נפעלות על ידי כוחות מלמעלה. זה רק בעזרתם של חז"ל, כמובן. ולכן מגילת אסתר צריך לקרוא בכל הרמות. מגילת אסתר, היא מגילת אסתר, זו הדרמה, זה הסיפור הגדול ביותר שסופר אי פעם, כי הוא סופר לפני אלפי שנים לראשונה, הוא מסופר בכל שנה ושנה, בכל מקום ומקום. אין עוד הצגה, זה הצגה, בהחלט נקרא לזה הצגה, ואני אסביר למה אני קורא לזה הצגה. אין עוד הצגה כזאת, בורש, שסופר, מסופרת אלפי שנים, ובכל שנה ושנה היא מסופרת ברבבות מקומות, בכל מקום שבו קוראים את המגילה, והיא מסופרת בכל התנאים האפשריים פה כרגע. זו הצגה משום שהיא כמו כל הצגה, יש בה דמויות, כל הספר כולו מלא בדמויות, יש דמויות ראשיות, הנה הם, ארבע דמויות ראשיות, לפי סדר הופעתם במגילה, אחשוורוש, מרדכי ואסתר, המן, ארבע דמויות, יש דמויות משנה, ושתי, ממוכן, חרבונה, הגה, ששגד, יש, אפשר לספור ביתן ותרש, זרש, אפשר לספור תשע דמויות שכאלה, יש המון ניצבים ברקע, סריסים וחשדי פנים ורוכבי הרכש והחשטרנים וכולי וכולי, יש רקע, יש תפאורה קבועה, שושן הבירה, העיר שושן, נא להבחין בין העיר שושן לשושן הבירה, רחוב העיר, שער המלך, ביתו של המן, ביתו של מרדכי ואסתר. יש טקסט כתוב, זאת המגילה,
מה אחשוורוש אומר, מה המן אומר, מה מרדכי אומר, מה אסתר אומרת. אבל מעבר לכל זה, גבוהות נכבדות, יש במאי, יש מי שמפעיל את כולם, וזה הקדוש ברוך הוא. בלילה הוא נדדה שנת המלך, אז אחשוורוש איננו ישן בלילה, זה כמובן, אנחנו קוראים את זה במגילה עצמה, אבל לא סתם שהוא לא ישן, כי יש מלאך שגורם לו שהוא לא ישן, מטריד את מלוכתו. והמן איננו ישן, בוודאי, הוא עוסק בבניין העץ, ומרדכי ואסתר אינם ישנים, כמובן, הנה מגיע יום ההחלטה, יום ההכרעה, והיום השלישי, כל עם ישראל לא ישן, הם בצום. זה לא סתם יום, ליל הסדר. וזרע שאיננה ישנה, כי יש לה עיסוקים משל עצמה, ואוהביו של המן אינם ישנים, כי יש להם עיסוקים משלהם. כולם לא ישנים, ואף הקדוש ברוך הוא איננו ישן, שנאמר, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, ובמה היה עסוק, כל אחד בצד הנדודי שינה שלו היה עסוק במשהו, והקדוש ברוך הוא במה הוא עסוק? עסוק בגאולתם של ישראל. הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בדמות המלאכים, הכוחות הנפעלים הנשלחים איתו לפעול בעולם, על כל צעד ושעל, כל צעד ושעל, וזה לא סתם שבשתי מסרבת לבוא, הייתה סיבה מלמעלה שמנעה ממנה, וזה לא סתם שאחשוורוש כועס, הייתה סיבה מלמעלה, וזה לא סתם, הכל מתוכנן בידי במאי, קרי הקדוש ברוך הוא, שהכל נפעל מאיתו. זה ספר, ולכן זה ספר מרתק הספר הזה, אבל אני רוצה איתכם היום, דבר ראשון, נקרא את עוד שתי פרחות שלפניי פה. כולל עוגה? אשתי הביאה לי עוגה? את הבאת לי... כי עוגה לא הייתי מקבל מן את זה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מנעים זונות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שקונה את דברו. תראו, מעולם לא עשיתי את מה שעשיתי עכשיו, רק אמרתי מגילת אסתר. וכבר פתאום זה מתחיל לשתות, זה מתחיל לאכול, מה עושה? רק עצם יזכור השם מגילת אסתר. אנחנו נתחיל בקריאת הספר עצמו. קודם כל אני רוצה להבטיח לעצמנו שאנחנו ממש מכירים את הסיפור. אני לא בטוח שאנחנו מכירים את הסיפור. Okay, כשאני אומר להכיר את הסיפור, היה לי פה תנ"ך ש... תודה. כשאני אומר היה סיפור, קודם כל נשים לב, לא את הסיפור על מקרים. אני יודע שאני מכיר את הסיפור. אנחנו לא מכירים אותו לאשורו. זה סיפור חביב מאוד. יש סיפור חביב מאוד שמספרים בעולמה של חסידות על רבי רב שר שלום מבלז, מייסד שושלת בלז, עד היום הזה שושלת חסידית פעילה ומוכרת, גדולה למדי. ראש השושלת קראו לו שר שלום מבלז, שלום רוקח, והוא היה תלמידו של רבי יעקב יצחק, הורוביץ, המכונה החוזה מלובלין. מספרים על האדמו"ר מבלז הראשון, שהוא היה קורא, יש סיפורים רבים, מספרים על איך שהוא קרא את המגילה, הוא מסופר שבפעם הראשונה כשהוא הגיע ללובלין, זה היה לקראת פורים, עורך צעיר עדיין, ולא מוכר עדיין, אבל החוזה מלובלין שמע עליו וכיבד אותו בקריאת המגילה. להפתעת כולם, אברך צעיר שצעיר בא וקורא את המגילה בבית מדרשו של החוזה מלובלין. אחרי קריאת המגילה ניגש אליו החוזה מלובלין אל שר שלום מבלז ואומר לו, הקשב לאברך, תקשיב. את הסיפור שסיפרת היום אני מכיר מזמן. אבל איך שסיפרת אותו, זו פעם ראשונה בשבילי לשמוע את זה. הוא קרא את אותם מילים, הוא לא שינה אף מילה. כי משנים אז מחזירים אותך, מתקנים אותך, מעמידים אותך, טעותך. אבל זה לא רק לומר את המילים, זה גם איך לומר את המילים. וכששר שלום מבלז קרא את הסיפור, הדברים נשמעו חדש לגמרי עבור החוזה מלובלין. אז הוא שינה את הטעמים המקרא? אני אפילו לא בטוח שהוא שינה את הטעמים. אבל הוא התאים את הדברים, הוא קרא אותם במין סוג כזה שאני יכול לשחזר אותו כי היה לנו שום הקלטה או משהו, אני רק יכול לדמיין, הדברים יש בחודשים לגמרי. אז בואו ונראה את מגילת אסתר. אני רוצה לשים את דבר ראשון,
נעבור על פני הספר ונבחן את הכרונולוגיה, את הרצף הזמנים, אני לא בטוח שאנחנו מודעים לו. אנחנו מתחילים. יש לכולן, מגילת אסתר. הסיפור נפתח בהמלכתו של אחשוורוש. יש לכולן? גבירותי הנכבדות, למרבה הפלא, אחשוורוש לא חוגג ביום המלכתו, הוא ממתין 3 שנים. אולי כיוון שהוזכרו פעמיים, 3 פעמים המילה, הוזכרה המילה אחשוורוש, אני בבואכם על הספר הזה, מגילת אסתר, אני מציע לכם לא ליפול במלכודת המוכרת לכל לומד תנ"ך, מלכודת תסמונת הגננת של גן ילדים. כשהיינו כולנו ילדים והיינו בגן, גן מלכה, גן ציפורה, אני הייתי בגן דבורה, כל אחד בגן, בגן אשר היה לה, סיפרו לנו מגילת אסתר, ולא פעם התיאורים שהגננת או המורה או המורות בכיתות הנמוכות של בית הספר, לא משנה, הטביעו בתודעה שלנו, ממשיכים ללוות אותנו שלא בצדק. אז אחד הדימויים שאחשוורוש הוא בטח נורא שמן, יש להניח, פנים אדומות מרוב יין, עיניים מזוגגות מרוב יין, טיפש גמור, כנראה טיפש, כולם צריכים טיפש אותו, וזו אשליה. וזו אשליה, זו הצגה. גבירותיי הנכבדות, האם אחשוורוש היה באמת טיפש? רק כמה נתונים בסיסיים כדי שתדעו עד כמה שזה לא נכון. אחשוורוש הוא לא בן מלכים. אחשוורוש התחיל את הקריירה שלו כנער עורבות. נער עורבות. ומשם, אבל המשרד לא סתם נער עורבות, נער עורבות במלכותו של המלך היבש. ומשם האיש בכוחות עצמו עלה מעלה, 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 הוא הגיע למעמד של שליט ב-127 מדינות שונות. הוא איחד 2 אימפריות, את מדי ופרס. לאורך כל הספר תמצאו מדי פרס, פרס, מדי, מדי פרס, מדי פרס. זה למפעל לא פשוט. הוא איחד את תחתיו את 2 האימפריות הללו, והוא הגיע למעמד של מה שנקרא בלשון חז"ל קוזמיקרטור, או ביוונית קוסמוסקרטור. מושל עולם. טיפש לא היה עושה את זה. עוד דבר, ועוד דבר, וזה אחד הפרדוקסים של ספר, מגילת אסתר, שהוא ספר הפרדוקסים. אתם יודעות שלאורך כל המגילה כולה, כולם זזים מקום. אין דמות אחת מכל הדמויות שהזכרתי שלא זזה משבצת. מרדכי היה פה, ואחר כך הוא היה בבית שלו, הוא היה בשער המלך, הוא חזר לשער המלך, ובסופו של דבר הגיע לבית המן, ניתן לו משנה למלך. המן היה פה, נהיה למשנה למלך, חזר, מצא את מקומו בראש העץ, יחד עם הסרט בניו. כל אחד זז, ושתי זזה, חרבונה זז, ברה, כולם זזו. היחיד שלא זז מכיסא מלכותו הוא אחשוורוש. מתחילת הספר, מהפסוק הראשון, עד סוף הספר, אחשוורוש, אחשוורוש, אחשוורוש. עכשיו, לא רק זה, הפרדוקסים פה חוגגים, לא רק זה, לא רק שאחשוורוש לא נחלש, הוא אפילו התחזק. כי מקודם המלכה הייתה ושתי, כפי שמכירים אותה, ועכשיו המלכה היא אסתר, אפשר להשוות. מקודם המשנה למלך היה המן, הנוכל, הנחש הזה. עכשיו היינו משנה למלך מרדכי, החכם, הנאמן, אפשר להשוות. מקודם, בתחילת הספר, אחשוורוש, כדי לקלוט את ליבם, אהבתם, אהבתם של בני עמו, הוא מחלק להם, חור, כפס ותכלת, אחוז בחבלי בשתייה כדת, אין עומד. הוא משתיע כדת, יד המלך. אבל בסוף הספר הוא מספיק חזק כדי לנגוס בהם מיסים. הוא שולט ביד רמה. אחשוורוש הוא המנצח הגדול של הספר. אז הוא טיפש? הוא טיפש? ממש ממש לא טיפש. רב ושמואל, אחד אמר חכם, מה השני אמר טיפש היה. אומר הרבי מקוצק, האיש, אחד האנשים הכי חכמים שקמו במאות השנים האחרונות. הפיקח שבפיקחים, הוא אומר, אלו ואלו, דברי אלוקים חיים, הוא היה גם חכם וגם טיפש. איך יכול להיות גם חכם וגם טיפש? התשובה היא, הוא היה חכם שהעמיד פנים של טיפש. הנה הנוסחה. הוא מתמם,
הוא מעמיד פנים של טיפש, הוא משחק טיפש. רגע, כן, זה מה שעושה. הוא משחק טיפש. אתם יודעות מה ההבדל בין חכם לבין טיפש? שואל הרבי מקוץ. אז הוא אומר לי, כן, זה ההבדל של... זה 800 בפסיכומטרי וזה היה, אני יודע, 100, לא יודע, לא. אבל לא, לא, מה ההבדל בין חכם לטיפש? אומר הרבי מקוץ. ההבדל הוא שטיפש, אם רוצה להעמיד פנים של חכם, הוא לא יצליח, כי הוא טיפש. הוא לא יכול לדבר כמו חכם, הוא לא יכול להתנהג כמו חכם, כי הוא טיפש. אבל חכם, משום שהוא חכם, יכול להעמיד פנים של טיפש, כי הוא חכם. ואחשוורוש הוא חכם המעמיד פנים של טיפש. הוא משחק טיפש לטובתו. הוא בכלל, בכלל, האיש הזה הוא חכם מחוקר. אני יכול לתת לכם שיחה בת שעתיים לפחות. רק על אחשוורוש. את האיש הזה אני מדי שנה משקים אותו על ספת הפסיכיאטר הפרטית שלי, ואני מנתח אותו לנתחיו הנפשיים, והאיש הזה הוא כל כך מורכב. הוא, אבל מצד ש... אבל טיפש? הוא לא. הוא לא טיפש, הוא משחק טיפש. הוא משחק טיפש. אז הנה למשל, כבר בפתיחת הספר. היום אנחנו יודעים, אנחנו היום יודעים, שאיך שאדם עולה לשלטון, מיד הוא חוגג. בשעה 10, בוצעי הבחירות, בשעה 10 ודקה, אם מתפרסם התוצאות, מיד פה חוגגים במקום הזה, שם האבילים במקום ההוא, לא משנה שבמשך הלילה מתהפכים הדברים, כמקובל פה. המלך מת, יחי. בדיוק, וכבר פה חוגגים, ופה זהו. והחגים, למחרת, עוד כמה שעות אחרי, שיגדו את תוצאות האמת, חגיגות נפתחות. אחשוורוש ממתין 3 שנים. הוא לא טיפש, למה הוא לא חוגג מיד? ויהי בימים ההם, בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש, בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש, אל תעשה מלכותו, אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה. למה 3? התשובה היא, אומרים חז"ל, כי הוא חכם. והוא החליט, אני לא חוגג לפני שאני מיישב את מלכותי. יש לי 127 מדינות, אני צריך, הוא צריך לסדר כל מדינה ומדינה. הוא ידמיד לה את הפרלמנט שלה, הוא נתן לה את הזכויות שלה, את החופות שלה, וכו' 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 וכו'. ורק 3 שנים נמשך המפעל הזה, בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו, רק כאשר הוא אמנם ישב על כיסא מלכותו. יש לו סבלנות. 3 שנים, אז הוא מתפנה לחגוג. הוא איש מאוד מחושב. אני אגיד לכם, כל מיני סודות אגלו לכם מהחדר, מהספה שהתגלו לפניי תוך כדי זה, שהוא התוודה לפניי כל מיני וידועים, בעזרתם כמובן של חז"ל, והמפרשים שבאו אחרי כן. גם הסיפור של ושתי הייתה מזימה מתוכננת על ידו, הוא רוצה להיפטר ממנה. הכל היה באומנות בלתי רגילה. והנה הסיפור נפתח בשנת חסבורו של מלוכה. עדיין אין סיפור. פרק א', פסוק ב', בשנת ג', בשנת 3 למולכו עשה משתה. הסיפור מוכר, אני עובר, נדפדף. כן, הסיפור מתחיל בשנה 3. ככה הוא יכול לעבוד על אנשים. דוגמה. דוגמה. בא אליו בפרק, ג' כמובן, ג', בסדר? בא אליו ביום, פרק ג', פסוק ח', ויאמר המן למלך אחשוורוש. בא אליו המן ואומר, ישנו עם אחד, הוא לא מזכיר אותו בשמו, מפוזר ומפורד בין העמים, בכל מדינות מלכותיך, הוא לא מזכיר אותו בשמו, ודתיהם שונות מכולם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, ייכתב לעבדם, ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא לגנזי המלך. המלך לא שואל במי המדובר. המלך עושה דבר לא נתפס, ויסר המלך את הבתו מעל ידו ויתנה לאמן בן עבדת האגגי, צורר היהודים. ויאמר המלך לאמן, הכסף נתון לך, והעם, שאתה מדבר עליו, שאני ממש לא רוצה לדעת מי זה, והעם
לעשות בו כתוב בעיניך, ואז הגזרה נגזרה. תגידו לי, מינימום, א', אחשוורוש מוותר על כסף, 10,000 כסף, ב', אחשוורוש, את הטבעת, הרי הגזרה שנגזרה בגזרת המלך אי אפשר להפר, כולל המלך עצמו. כי כתב השם נכתב בשם המלך ונחתום את טבעת המלך, אין להשיב. אחשוורוש מוכן שיחתמו בטבעת שלו על גזרה שתחייב גם אותו? השאלה להבדיל אם הוא מקביל ליוסף, גם פרעה. בוודאי שכן, יש המון הקבלות, ואני מודה לך על הערה. אחשוורוש הוא טיפש, הוא לא שואל במי המדובר? התשובה היא, אחשוורוש כבר עכשיו מכין לעצמו פתח מילוט. אם בעוד כמה שנים תקום ועדת חקירה, אם תקום ויקום גוף שיבדוק את מי פי אחראי לפשעי הנאצים, אם אחשבם וזכרם מצב כל הדורות, אחשוורוש, מי אחראי לגורלו של עם היהודי? אמן בלבד. יבוא אל אחשוורוש ואומר, אני? מה פתאום? הוא לא דיבר על היהודים, אפילו אשתי הייתה, המנוחה הייתה יהודיה. קראו לה אסתר, כמה שאני זוכר אותה באהבה. אבל זה, לא ידעתי, אם הייתי יודע שדובר פה ביהודים, לא הייתי מלא על דעתי, עם כזה חכם, היו אומרים לו, מה פתאום, לא נגעתי בשקל. הוא הציע לי משהו, אבל מה פתאום לא נגעתי בשקל? אני לא חתמתי על הגזרה הזאת. בקיצור, בכל בית דין, אחשוורוש יצא זכאי נקי. יצא זכאי נקי. אבל הוא ייפטר מהעם היהודי, כפי שמדים שזה היה רצונו להיפטר מהעם היהודי. הוא מאמין, אחשוורוש, אמן בטח חושב שאחשוורוש יעני איזה טיפש. לא חושב מי המדובר, לא רוצה כסף, שמעתם כזה דבר? מציעים אדם כסף והוא מבטר? הוא מעמיד, הוא משחק טיפש אחשוורוש, אבל הוא מכין לעצמו כבר עכשיו פתח מילוט. במשתה, אתם זוכרות, כשאסתר אומרת, ביום ראשון, יום שני, סוף סוף הגיע רגע התוודות. ואז אסתר אומרת, מה לך? כן נמכרנו, אני ועמי, להשמיד, להרוג ולאבד. ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, איך הרשתי? כן רצח שווה בן איזה גמר. ואז אחשוורוש, מתמם, אין אפשר, אין מילה אחרת, זולת, מתמם, ואומר, מי, מגמגם פה קצת. ויאמר המלך, וכתבו ויאמר, פעמיים, פעם יחידה שאחר אחשוורוש מגמגם. ויאמר המלך, מי הוא זה, ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. זה הוא! מה? ואם הוא כך קצר זיכרון, המן יושב מול האף שלו פה, יושבים שלושה, אחשוורוש, אסתר והמן. מה ההיתממות הזאת, מי הוא זה ואיזה הוא? ואם הוא ככה בעל זיכרון קצר, זה קרה רק שלשום, הגזירה נגדה לפני שלושה ימים. אחשוורוש לא מוציא כל יום עם אחר להורג, נכון? אז מה ההיתממות הזאת? ואומנם התגובה הראשונה של אסתר הייתה, הוא איש, צר ואויב. אומרים חז"ל, אני חייב פה את חז"ל, אומרים חז"ל, כשאסתר אמרה, איש צר ואויב, היא הפנתה אצבע אליו, אתה שקראי רמאי נוכל, מעמיד פנים. ובא מלאך, והזיז את האצבע לעבר המן, ואמר, המן הרע הזה. שוב, דיברנו על מלאכים, אבל התגובה הראשונה של אסתר, תפסיק כבר עם הרמאות הזאת פה, אני לא יודע שזה אתה. איש צר ואוי, המן הרע הזה. ככה זה קרה, גם איזו שבירה הצידה. אחשוורוש הוא בכלל בכלל לא טיפש. הוא בכלל בכלל לא טיפש. הוא מתוך, ורק כך, הוא מעמיד פנים של טיפש, וכך הוא הצליח להגיע לעמדה הכי גבוהה בעולם של אז. מושל עולם. קוסמוס קרטור. הוא לא טיפש. כן, נחזיר לסיפור המגילה. ועד שאנחנו עושים פה במרוץ על פני אחורה, לפני שנים אחורה, 2500 שנה אחורה, ועוסקים פה, אתם תהיו, תעמיד אותי על הקרקע המציאות, כמה זמן נשאר לנו פה, רחל, אתם פה, בסדר, נצא לדרך, בסדר. כן, המגילה נפתחת, כאמור, בשנת 3 למלכות, היו 180 יום, נכון? 180 יום שנעשה, למי ה-180 יום? להפרטמים ושרי המדינות לפניו, 180 יום, 180 יום, 180 יום, כמה זה? חצי שנה, חצי שנה. איזו חצי שנה לדעתכם? מאלף בתשרי לאלף בניסן או מאלף בניסן לאלף בתשרי? טוב, זה החצי שנה וזה מעניין מאוד. לא סתם חצי שנה, חצי שנה שאחשוורוש יושב עם שרי המדינות לפניו, וכידוע לכם, קראנו גם בשבוע שעבר בספר שמואל, להסב על שולחנו של המלך זה בעצם להיות שותף בכל ההחלטות שמתקבלות. באוכלי שולחניך, מי שזכה להיות בשולחנו מאוכלי שולחנו של דוד המלך או של שלמה המלך, הוא בעצם חבר בקבינט, היו קוראים לזה מטבחון.
פעם קוראים זה חדר האוכל, הוא שותף בהחלטות. 180 יום הוא משתף את כולם, אחרי שכולם שותפים, הוא נותן להם אשליה, אתם חברים, אתם שותפים. 180 יום אחרי כן, עוד 7 ימים, משתה פתוח לכולם, לכל העם הנמצאים בשושן אווירה, למגדול ועד קטן, חור, קרפס, ותחל, הכל, והחשברוש משחק פה את המשחק כשאני נדיב, הכל שייך לכם, הכל שלכם, והשתייה כדת אנרגיה, ויין מלכות, ויין מלכות רב כיד המלך, חגיגה גדולה מאוד לכל העם הנמצאים בשושן אווירה, הכל שלכם, הארמון, הריהוט, הכי יקר, היין הכי יקר, ואפילו המלכה שלכם. להראות העמים והשרים אתיופיה. אפילו זה שלכם. עד כדי כך הוא נדיב. טוב, אני מודיע לכם מראש, הוא לא טיפש, הוא חכם מאוד. זה חלק מהמזימה שלו להיפטר מוושתי, כמו דרכם של כל הפוליטיקאים הסוג הזה. וושתי הייתה נכס, היא הייתה בת מלך, והיא הייתה זהו, היה חשוב לה מאוד, אבל כמו תמיד, בשלב מסוים הנכס חדל, מילא את תפקידו, עכשיו הופעה להיות נטל, הוא צריך להיפטר ממנה. הוא צריך להיפטר ממנה. למה הוא רוצה להיפטר ממנה? כי היא מזכירה לו את העבר שלו. את מוצאו. ביום השביעי, כשהחשברוש מצווה עליה לבוא, להתייצב, כפי שהוא, עם פרשנות של חז"ל, אתם כל... קטע על הראש, אבל זהו. החשברוש פה בטח, מה שעושה, זה ברור לו זה ככה. אם היא תסכים, הוא חיסל אותה, כי הוא ישפיל אותה השפלה מעין כמוה. ואם הוא לא יתסכים, יש לו עילה להיפטר ממנה. גם אחרי שיש לו עילה להיפטר ממנה, היא, לא, היא מסרבת, לא משום שהיא צדיקה או צנועה, אלא משום שהיא לא יכולה. היא מנועה, כוח משמיים. עשה משהו שהיא לא יכולה, זנב, צרעת, פצעי, היא לא יכולה. לא שהיא כזאת. ואז יש שם הייתי חזן מסרים על התכתבות ביניהם, בין החשורה של הבן הזה. ובכתב ראשון פה, בכתב שני, מכתב שלישי הרבה יותר חריף, ובמכתב השלישי היא אומרת לו, תגיד לי, אתה נורמלי אתה? זה בעברית שלי. אתה נורמלי אתה? אתה שכחת מי אתה ומי אני? אני זוכר אותך כנער אורוות, מתרועע שם באורוות ועושה מעשה הוללות. ואני בת מלך, אתה מצווה עליי? וכשהוא שומע את הדברים האלה, זה מרתיח את דמו עוד יותר, כי יש פה אחד ויחיד שיכול להזכיר לו את העבר ואת המוצא שלו. הוא רוצה להיפטר ממנה. אבל גם כשהוא רוצה להיפטר ממנה, שוב, הוא לא יעשה את זה בעצמו. הוא מקריב, מביא את משפטה לפני בית המשפט העליון. למה חשברוש לא הורג אותה בעצמו? למה הוא לא הורג אותה בעצמו? יכול להם, מה, חשברוש בעיה להרוג? את הרגע, תגידו לי בבקשה, את עם שלם להוציא להורג, הוא התייעץ לבית המשפט העליון, להוציא את האדם הידי להורג, מסיר את הטבעת ומחס לימון. רגע אחד, כלו הוא עליו. הוא רואה את המן נופל על המיטה, הוא אומר, כלו הוא עליו. מה עם בית המשפט העליון? בכל זאת, מדובר פה להוציא משנה למלך. מה פתאום? כשחשברוש רוצה, הוא עושה ככה, בשלוף הוא יכול להרוג. אבל את ושתי הוא לא עושה ככה. הוא מעביר את דינה לפני בית המשפט העליון. למה? כי בית המשפט העליון, אין לו ברירה אלא להרשיע אותה, אבל אחרי שבית המשפט העליון ירשיע אותה, והעם יתחיל להתגעגע לוושתי, אז החשברוש יגיד, כן, כן, אבל מה לעשות? זה לא אני, זה בית המשפט, מה לעשות? אני... והוא הופיע בכל הרשתות ובכל פני כל הבימות, ראו לו דמעות, ממש ראו, עם בצל, בלי בצל, ראו לו ממש, ממש ראו לו דמעות ניגרות, שהוא זכר את ושתי, את אשר עשתה, את אשר נגזר עליה, הוא שיחק אותה כבעל מתאבל, כשבליבו הוא חוגג. ואיש לא ישים אותו, ישימו רק את בית המשפט העליון, לא אותו. האיש הזה הוא אלוף בתחכום, מרושע כמובן, וכך הוא הגיע לאן שהגיע. המגילה, כן, 180 יום, אחר כך 7 ימים בסיפור של ושתי, ביום השביעי. טוב, ושתי מסולקת מעל הבימה. מסולקת. פרק ב', הסיפור, פרק ב', עברנו, פרק ב'. ההיצעה הזאת, יש הרבה משרדי ממשלה, אף אחד לא יודע אפילו מה עושים שם במשרדי הממשלה האלה, יש כל מיני שמות מוזרים. אז היה משרד, פתחו משרד, שתפקידו למצוא למלך מלכה. משרד כזה, והפקד המלך, כן, והפקד המלך, פקידים בכל מדינות מלכותו. אגב, גם אחרי שאסתר נבחרה למלכה, המשרד ממשיך לעבוד עליה. הוא יקבץ בתולות שנית, כך נאמר, כלומר, ממשיכים, כמו כל משרד ממשלתי, גם אם יש לו שימוש בצידוק, הוא ממשיך עד לפעול.
אוי אוי אוי, אני נזכר בימים טובים. נבדל כולנו לחיים ארוכים, היה לי חבר טוב, קורא לו אורי אורבך, זיכרונו לברכה, הוא היה כמה נבדל לחיים ארוכים. אנחנו חגגנו על מגילת אסתר, האיש הגיע בסופו של דבר לפוליטיקה, מדמי עמיו נפטר. אבל כמה, אנחנו אז בשעתו צחקנו על הפוליטיקאים למיניהם לאור מגילת אסתר. הנה, משרד ממשלתי בשם מלכה המלך, זה שם משרד, ממש כזה, ממשיך לפעול לה גם אחרי שאסתר נבחרה. טוב, זה היה, אנחנו בשנה השלישית, נכון? ואז הסיפור של פרק ב', אסתר נבחרת למלכה, כדי להיבחר יש צורך בשנה. שנה, נא לעבור לפרק ג', פסוק י"ב, ובהגיע תורנרה, 12 חודש, אני בפסוק י"ב, 6 חודשים בשמן המור, ושישה חודשים בפסמים ובתמרוקי אנשים. שנה מורכבת משתי מחציות, שני סמסטרים, 6 חודשים שמן המור, 6 חודשים בפסמים ותמרוקי אנשים. המון המון דברים, לומדים, עושים, מתרגלים, שנה שלמה. עברה שנה, עברה שנה, כלומר, עברנו כבר, התקדמנו. ואסתר נבחר בסופו של דבר למלכה, מתי? פסוק ט' ז', ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו, בחודש העשירי, הוא חודש טבת, בשנת, פסוק ט"ו, בשנת, אמרו, שבע, 4 שנים חלפו מהסיפור הקודם, 7 למלכותו, 4 שנים, אז נניח, שנה, כמה, אז זה אחרי ששנה אסתר הייתה בביתו של, בהכנה לקראת זהו. אנחנו ממשיכים הלאה, נגזרה הגזרה, פרק ד', פרק ג', טוב, הייתה חגיגה וכו' וכו'. אוקיי, פרק ג', אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה. קיימתי פה למחות את זה כמה מלך, טוב. וינשאו וכו' וכו'. ואז נגזרה הגזרה, מתי? נא לראות פרק ג' פסוק ז', בחודש הראשון, הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, 12! כלומר, בין המלכת אסתר לגזירה עברו 5 שנים ועוד כמה חודשים. טבת שנת 7, 12, ניסן שנת 12. הפיל פור הגורל מיום ליום, חודש לחודש, והגורל נופל בסופו של דבר, בסופו של דבר. נא לעבור לפסוק, לפסוק י"ב, בעיקרו סופי המלך בחודש הראשון ב-13 ים בו. בקיצור, לאן? נא לבוא לפסוק י"ג, להשמיד, להרוג ולאבד את כל הגויים מנער ועד זקן. ביום אחד, ב-13 לחודש 12, הוא חודש אדר. שוב, גבירותיי הנכבדות, אנחנו מציעים בניסן, י"ג בניסן, כן? י"ג בניסן, הגזירה יוצאת החוצה, בי"ג, ניסן זה החודש הראשון בחודש ישראל, נכון? והגזירה היא על אדר, החודש האחרון. כלומר, יש כמעט שנה, יש לו סבלנות כמעט שנה להמתין לעמד, אבל זה בסדר גמור. שנה יש לו להמתין, אנחנו מציעים ביום י"ג, עכשיו אנחנו מתחילים לרדת לרמה, רזולוציה הרבה יותר קטנה נמוכה של ימים. הגזירה נגזרה בי"ג. הגזירה נגזרה בי"ג, ממש פה אנחנו נלך ברמה של ימים. מרדכי ידע את כל אשר נעשה. הוא מגיע לאסתר. אסתר מסרדר, נודע לה לאסתר, שמרדכי מלבוש שק ואפר. י"ג בניסן, י"ג בניסן. אנחנו נמצאים בי"ג. מה זה י"ג? י"ג ערב פסח, נכון? בלילה בדיקת חמץ. בי"ג בניסן. וואו, יוצא אותך. ומרדכי מצווה לאסתר להיכנס פנימה. נא לעבור לפרק ד', ואסתר, הוא מצווה עליה להיכנס פנימה. והכל בהתכתבו דרך חתך. ואז היא אומרת לו, פרק ד', פסוק י"א, כל עבדי המלך ומדינות המלך יודעים, אשר כל איש ואישה, אשר יבוא אל המלך, אל החצר הבני מידה, אשר לא יקרא, אחת דתו להאמין, ולבד אשר יושיט לו המלך את שביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום. אנחנו בי"ג בניסן, 30, זה 30 יום לא נקראתי לבוא אל המלך? איזה יופי, ומה זה י"ג אדר? איזה יופי, תענית אסתר שלנו,
הרי תנית אסתר שהיה מזכר לתנית שהתאנו בשושן הבירה. במקור זה היה בניסן, נכון? אנחנו מקיימים את זה ב-י"ג. כי כבר ב-י"ג באדר, חודש עוד לפני שהמן מתכנן את הגזרה, לאחר שבראש נמאס באסתר, הוא לא רוצה אותה. לא נקראת אליו עוד 30 יום. וזה סימן מדאיג מאוד מאוד. מדאיג מאוד מאוד. ואסתר דואגת. עכשיו, היא יודעת שאחשוורוש רוצה להיפטר. מנה כמו שהוא בשלב מסוים נפטר, די, 5 שנים עברו. זה היה בשנת 7, התחתנו, בשנת 12, הוא רוצה להיפטר מנה. אבל הוא מחפש עילה, סיבה. אם אני אכנס פנימה, נתתי לו את הסיבה הכי טובה, להמית אותי. כי היא לא מגלה לו את עמה ואת מולדתה, כי... די! היום, 5 שנים. לא, לא, יש הרבה הרבה דברים על מה. אני אומר לך, אחרי עשרות שנים של שיחות נפש עם אחשוורוש, אני יודע לחטט פנימה עמוק עמוק בתוך הקישקס שלו, אבל בקיצור, היא יודעת... היא ניצלה ניצול מאוד קיצוני את ה... את ההחדה הזאת של כל העמים, את הטשטוש זהות. נכון. את הטשטוש זהות שהיה שם. בסדר. חשבורו של עצמו זה טשטוש זהות. בסדר, לא רוצה כאן דבר. הוא מצווה עליה להיכנס. היא אומרת לו, אז היא אומרת לו, אני לא יכולה להיכנס, אבל אני לא יכולה. ואז מרדכי, הדוד, הבעל, מרדכי, אומר לה, וואו, פסוק י"ב, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. הוא פותח פה בבום גדול כזה, הוא מאשים אותה בהאשמה אולי הכי קשה. אל תדמי בנפשך, אל תשלי את עצמך להימלט בית המלך מכל היהודים. האשמה הכי כבדה, עריק, דזרטר, בוגד, בורח. את רוצה לברוח מהגורל היהודי? את חושב זה יעזור לך? כי אם אחרי שאתה אחרי ש... ערב החמצה יעמוד להיות במקום אחר, אבל את ותביך, טובה. את רוצה לברוח, להסתתר בארמון? זה יעזור לך? אז אני מודיע לך. ביתי, אשתי, שהנאצים ההורים ימח שמם וזכרם, גם מי שהסבתא שלו, סבתא רבא שלו התנצרה, גם הוא נשלח למחנות הריכוז. זה לא יעזור לך לברוח מהגורל היהודי. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. רבא רוצה ללמוד לידים במקום אחר. ואז אסתר שומעת את הדברים הללו. רבא רוצה ללמוד לידים במקום אחר. הוא חותם, אוי, משפט הכי חשוב. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. הדסה, הוא לא קורא לה אסתר, אסתר זה השם של הפרסים. הוא קורא לה דסי, לא, מה פתאום אתה אסתר? הדסה, זה השם היהודי שלה. הדסה. תגידי לי, כמה שנים את בתוך הבוח, בתוך החור הזה? שנקרא ארמון המלך, 5 שנים את מלכה, ולפניך הייתה שנה של הכנות. 6 שנים. 6 שנים את תקועה שם, נכון? 6 שנים. כל השנים האלה את שואלת את עצמך, מה אני עושה פה? הפרדוקס פה זועק לשמיים. כל הבנות בכל הממלכה רוצות להתחתן עם המלך. מסעת נפשם להיות אשתו של המלך. ובהן הוא לא בחר. היחידה שלא רצתה, היא. היא נבחרה. מה פתאום? כל הבנות, כתוב מידעים שהן היו בנות, לא נשואות. אסתר נשואה למרדכי, ודווקא היא התקבלה. כל הבנות, חוץ מזה, אני לא רואה את דוד נתיב פה. כל הבנות, לא, נדיה יצאה חוצה כדי לאסוף אותו, עד שיגיע. למה את מקלקל? כל הבנות עושות את כל ההוקוס פוקוס בעולם, כל מיני תכשירים, פטנט כזה, פטנט כזה, כדי לצאת לליבו של אחשוורוש. היחידה שלא ביקשה דבר, זה אסתר. והיא נבחרה. אז היא בטח שואלת עצמה כל הזמן, מה אני עושה פה? אין זאת אלא יד ההשגחה העליונה. אז אומר מרדכי לאסתר, לעת כזאת הגעת למלכות, הנה התשובה לשאלות שלך. בשביל הרגע הזה. ואז היא נכנסת, ביום השלישי, י"ג, י"ד, ט"ו בניסן, 3 ימים, אל תאכלו ואל תשתו. לא, י"ג, י"ד, ט"ו, כולל הסדר, ויעבור מרדכי, חז"ל אומרים, ויעבור, העביר דין תורה.
לא עשו ליל הסדר בשושן הבירה. לא ארבע כוסות ולא מצות, מרור היה בשפע, לא צפה לרוא ים. ואז הסיפור מתגלגל הלאה, אבל זמננו תם. אנחנו נמשיך בעזרת השם בשבוע הבא. הודעה, אני גם לך ויודעי, בעוד שבועיים, לא נוכל, לא יהיה פה, לא... אז בשבוע הבא זה יהיה השיעור האחרון מבחינתי, אז כל מי שרוצה להגיד תודה או לא, או להגיד ביקור, אני לא יודע, או שני הדברים, או כל דברים כאלה, תשמור את זה לשבוע הבא, ואם היא לא תהיה בשבוע הבא, אז בשבוע הזה, בכל מקרה, בעזרת השם, שבוע הבא מבחינתי נצרי, בעוד שבועיים לא נוכל להיות, אז בעזרת השם בשבוע הבא נעזור וניפגש, נתחיל לפחות במגילת אסתר, ונסיים בטוב. כל טוב להתראות.